איך עובד המנגנון של החרדה. על מנת להסביר לכם את זה בצורה הטובה ביותר, מה קורה פיזיולוגית במוח שלנו בזמן חרדה, יש לי כאן את המוח שלנו וגם את הבפנים, כדי להסביר לכם איך באמת המצב הזה קורה של חרדה, ומה זה בעצם מבחינה פיזיולוגית חרדה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה להסביר על המוח שלנו מה קורה מבחינה פיזיולוגית בזמן חרדה. חרדה זה משהו שמגיע מהמוח שלנו. אנשים רבים מקשרים את זה ללחץ, לסטרס, לפחד. אכן יש קשר, אך זה לא בהכרח חרדה. זה לא בהכרח יכול להוביל לחרדה. אנחנו בחיים שלנו הרבה פעמים פחדנו, או נלחצנו, או היינו בסטרס, ועדיין לא חווינו חרדה. חרדה, צריך להבין, זה קצת אחר, אבל יש באמת דמיון. אז בואו נתחיל באמת ככה לצורך ההדגמה, יש לי כאן את המוח שלנו, ובתוך המוח, בפנים יש חלק שנקרא האמיגדלה. ממש כאן. ממש חלק קטנצ'יק. האמיגדלה תפקידה, בכלל באופן כללי, התפקיד העיקרי של המוח, זה לשמור עלינו בחיים, לשמור עלינו מסכנת חיים. ברגע שמשהו בא ומאיים על החיים שלנו, המוח ישר נכנס לפעולה, בעיקר האמיגדלה, שזה ככה החלק שאחראי על זה. האמיגדלה לוקחת שליטה, והיא זו שסוג של מצילה לנו את החיים. איך היא עושה את זה? קודם כל היא צריכה המון אנרגיה. כדי שהיא תוכל לקחת את כל האנרגיה הזאת, מה שהיא עושה, היא מכבה חלקים אחרים במוח. לדוגמה, חלק שאחראי על הזיכרון או על ההיגיון, כל מיני חלקים אחרים בעצם הם כרגע לא נחוצים לנו, בגלל שכרגע יש לנו סכנת חיים, ולכן ההיגיון או הזיכרון הם לא חלקים שחשובים לנו כדי להתעמת עם הסכנה. אז היא מכבה את החלקים האלה ולוקחת את כל האנרגיה. בנוסף גם היא תיקח את האנרגיה מהקיבה, לדוגמה העיכול. אנחנו כרגע לא צריכים לעכל אוכל, זה לא כזה חשוב. כרגע יותר חשוב להציל את החיים שלנו. היא לוקחת את כל האנרגיה הזאת, והיא בעצם משחררת כמות מאוד גדולה, ממש בשניות, כמות מאוד גדולה של אדרנלין וקורטיזול. אדרנלין וקורטיזול אלה חומרים שבואו נגיד זה סוג של אנרגיה, אבל אנרגיה מאוד חזקה. ממש אנשים ירגישו את הזרמים בשרירים, הדופק שעולה, הם ירגישו פתאום שהם חייבים ללכת, לברוח, לרוץ, שהם חייבים להיות בתנועה. בעצם זה האדרנלין והקורטיזול, הגוף צריך לפרק את זה. לדוגמה, אולי פעם יצא לכם לראות ילד שאכל יותר מדי סוכר, ופשוט היה באיזשהו אטרף של אנרגיה שהוא חייב לרוץ, הוא חייב לפרוק את האנרגיה ולצעוק ולקפוץ ולהשתולל. אז זה בעצם אותו מצב, כשאנחנו כאנשים מבוגרים לא יכולים להתחיל לפרק את האנרגיה כמו אותו ילד, שקשור בעצם לצרכים שלו ולגוף שלו, ואז מה שקורה, אנחנו פשוט נשארים לשבת, או אנחנו עומדים, או אנחנו אולי קצת זזים, ואנחנו לא זזים מספיק כדי לפרק את כל האנרגיה הזאת, ואז אנחנו ממש מרגישים אותה בגוף. אנחנו מרגישים את הזרמים בידיים, ברגליים, את המתיחות של השרירים. אנחנו מרגישים את הדופק, אולי גם כאבי בטן, מחנק פה, גרון יבש, הזעה, חום, סחרחורות, עייפות, כל התסמינים האלה. לא חייב להיות כל התסמינים שוב, כמובן שכל אחד חווה ומרגיש את זה בצורה קצת שונה. לצורך הדוגמה, קורונה. אותו וירוס, אבל כל אחד חווה אותו קצת אחרת, אז בסופו של דבר אנחנו אנשים שונים, אבל בעיקרון זה מה שקורה מבחינה פיזיולוגית. האמיגדלה היא לוקחת את האנרגיה משאר החלקים במוח וגם בגוף, כל מיני מערכות שפחות חשובות לנו והן לא קריטיות לנו כרגע כדי להתמודד עם סכנת חיים. היא לוקחת את כל הדברים האלה והיא משחררת כמות מאוד גדולה של אדרנלין וקורטיזול. עכשיו לכן אנשים בדרך כלל לא יחשבו בהיגיון, באדם בחרדה כשאנחנו אומרים לו פשוט תירגע, קשה לו. הוא לא איתנו, קשה לו מכיוון שבאמת ההיגיון כבוי, להקשיב עכשיו לדברים ולחשוב רציונלית, כרגע זה לא פעיל מכיוון שהמוח שלו, האמיגדלה, מרגישה בסיכון. זאת אומרת, היא מרגישה שכרגע הבן אדם נמצא במצב לא בטוח, לא מוגן, not safe. ואז המטרה היא באמת להגן עליו, ולא עכשיו להתחיל להקשיב לכל מיני דברים, או לחשוב הגיונית. זה יכול לעכב אותנו בהתמודדות עם הסכנה. אנחנו כרגע במצב הישרדותי. צריך פשוט לשרוד. ולכן האמיגדלה פשוט מובילה אותנו למצב הישרדותי, משחררת את האדרנלין והקורטיזול, מכבה את שאר החלקים במוח, ואנחנו נרגיש שאנחנו ממש עומדים למות, מכיוון שזה מה שהיא מפרשת.
היא נכנסת לפעולה כשהיא מרגישה שיש סכנת חיים. עכשיו, כשיש באמת סכנת חיים, אנחנו נשתמש באדרנלין והקורטיזול האלה באמת כדי להציל את המצב. אנשים לדוגמה שהיו עדים לפעילות טרור לדוגמה, וככה היו צריכים פתאום לפעול מהרגע להרגע כדי לברוח או כדי להציל מישהו לעשות, הם יתארו את זה שבאותו רגע לא חשבו, הם פשוט פעלו, הם לא ידעו בכלל מה קורה סביבם. כי מה שקרה באותו רגע, האמיגדלה זיהתה סכנת חיים, נכנסה לפעולה, סגרה את שאר החלקים במוח, ושחררה אדרנלין וקורטיזול, שזה מה שעזר לאותו בן אדם באותו רגע באמת להתמודד עם המצב ולתפקד בצורה הטובה והיעילה ביותר. אבל במצבים שבהם אין באמת סכנת חיים, אלא זו פרשנות, זו מחשבה שמפרשת משהו שאולי אנחנו יכולים להיות בסכנת חיים. לצורך הדוגמה, אנשים שמפחדים, נגיד, שיאשפזו אותם בבית חולים פסיכיאטרי, וכל פעם שיש להם התקף חרדה, הם אומרים, אמא אולי אני משתגע ויקחו אותי לבית חולים פסיכיאטרי וירסו לי החיים וזהו, וזה כמו מוות. אם עכשיו יאשפזו אותי בבית חולים פסיכיאטרי זה כמו מוות. הם מפרשים את הדברים עם מידע שגוי, בפרשנות לא נכונה, ומבחינתם זה פרשנות למוות, כי בעצם ירסו להם החיים, ואם ירסו החיים זה שווה ערך למוות. ולכן האמיגדלה תיכנס לפעולה בכל פעם שיהיה משהו שיגרום לנו לחשוב על זה של אימא'לה אני בסיכון שאולי יאשפזו אותי עכשיו בבית חולים פסיכיאטרי ואז ירסו לי החיים ואז אני אמות. זאת אומרת, כל פעם שיכול להיות חרדה, זה יכול ממש לקחת אותנו למקום הזה שמעורר. עכשיו, זאת דוגמה. יש הרבה פרשנויות וכל אחד יש לו את הפרשנות שלו, בגלל זה אנחנו הולכים לטיפול, לאיש מקצוע, כדי שהוא יוכל לאתר את דפוס החשיבה שלנו, שהוא יוכל בעצם לאתר מה הפרשנות שלנו של סכנת חיים למה, מה הדבר המסוים שאנחנו מפרשים כסכנת חיים, ואז לעזור לנו לפרק את דפוס החשיבה הזה ולשנות אותו על מנת להבין שהדבר הזה הוא לא סכנת חיים, זה לא הפרשנות שיש לנו בראש, בעצם לשנות את הפרשנות, וכשאנחנו נבין שהדבר הזה הוא לא סכנת חיים, האמיגדלה לא תצטרך לפעול במקומות המסוימים האלה. יש עוד מצב נוסף שאני רוצה להתייחס אליו, זה בעצם חרדה מתמשכת, זה לא התקף חרדה. התקף חרדה בעצם מגיע לפיק טק ומשתחרר. חרדה מתמשכת זה בעצם איזושהי תחושה של חוסר שקט כל הזמן. זה לא ממש חרדה כי אנחנו לא בהתקף, אבל זה לא שקט נפשי, זה משהו באמצע, זה בעצם החרדה המתמשכת. חרדה המתמשכת זה בעצם המוח בכוננות. הוא מבין שאני כרגע לא בסכנה, אבל הוא מבין שבעצם עלולה להיות סכנה, הוא מרגיש לא בטוח שבעצם הסכנה יכולה לתקוף אותי בכל רגע, ולכן הוא נמצא בכוננות מאוד מאוד גבוהה. ואז הוא משחרר אדרנלין וקורטיזול כל הזמן, אבל לא בכמות גדולה כמו בהתקף חרדה, כמו במצב שהסכנה כבר פה, אלא בכמות קטנה שבעצם להשאיר אותי כל הזמן דרוכה, ואני ארגיש ממש הישרדותית, להשאיר אותי כל הזמן דרוכה, לסכנה הזאת, שכאילו כל רגע הסכנה הזאת יכולה להגיע ולסיים לי את החיים, אז אני חייבת להיות באיזושהי כוננות. במצבים האלה בדרך כלל לרוב התסמין העיקרי הוא בעצם איזשהו שינוי בראייה, תחושת בלבול, חוסר זיכרון. במצבים האלה כשהם מתמשכים אפשר גם אחר כך להתחיל להרגיש ניתוק, כי באמת יש איזושהי הצפה במערכת העצבים, וזה יכול לרוב לנבוע מחרדה מתמשכת, כי בהתקף חרדה זה מגיע לאיזשהו פיק, טק, האמיגדלה מבינה אין סכנה ומשתחרר. לוקח לזה קצת זמן, לפעמים אנחנו יכולים להישאר בפיק הרבה זמן, לפעמים אנחנו יכולים ממש להיתקע בפיק בגלל שאנחנו מתדלקים את זה עם לופ של מחשבות. לרוב מה שקורה בהתקף חרדה זה עולה מ-0 ל-100 ומשתחרר חזרה. אני מקווה שהסרטון הזה עשה לכם סדר והסביר לכם קצת יותר מה באמת קורה לכם בגוף ובמוח מבחינה פיזיולוגית. אם הסרטון הזה עזר לכם אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שזה יוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי וניפגש בסרטון הבא. ביי!